שלום לך לכולכם, ערב שבת שלום, נומרולוגיה, אסטרולוגיה, חוכמת כף היד, חוכמת הפנים, שפת הגוף, קבלה וכדומה, כל אלה הם דברים שמשך השנים יצא לי יותר מפעמים רבות מאוד להעביר בהם סדנאות, ללמד, וכן בצורה אישית לתת לאנשים את הידיעה. נומרולוגיה להיום היא דבר שפיתגורס, שהיה באמת גאון אדיר לפני כ-2,000 שנה, הקדיש שנים רבות מחייו, עשרות שנים מחייו, כדי לראות האם אפשר להבין את נפש האדם גם כמבחינה מספרית. מה יקרה איתו, מה הפוטנציאל שלו, מה המשימה שלו, מה המשמעות החיים שלו, מה הכיוון של האדם, מה יקרה באינטראקציות שלו עם אחרים, מה, איך פורסים את חייו, מסכת הזמן, מה האתגרים שלו, מה הפסגות שלו, לאן הוא הולך, מה כוחות הנפש שלו. והוא הצליח, כלומר, אני שוב בכוונה הדגשתי את פיתגורס ולא אחרים, כי הדברים מבוססים על מדע נרכש במשך אלפי שנים, 2,000 שנה, והדברים הוכחו שנים רבות. לצערי הרב, גם אני נכנס לתוך הפרמטרים האלה, גם אני נולדתי תאריך מסוים, יש לי שם מסוים, ולפי זה אני יודע מה הכיוונים ומה האתגרים שמאתגרים את חיי בכל מיני צמתים חשובים ביותר בחיי. מה יכול להתאים לי, אין מבחינה זוגית, אין מבחינת כל אדם שאני נפגש איתו, לעסקים, או בתור קליינטים, או המקום שבו אני נמצא, או שם לילד, או שינוי שמות, כל אלה ואחרים נמצא עמוק בתוך תורת הנומרולוגיה המערבית המודרנית, ובנוסף לכך בתוך תורת הקבלה הארי הקדוש, הרבי שמעון בר יוחאי, ורבים וטובים וגדולים ועצומים אחרים שיש עמנו עד היום, ומי שרוצה בהחלט מסוגל לשלוח לי אימייל, גיל באנגלית G-I-L, T-V-O-N, T-I-V-O-N, שטודל@gmail.com, ונסדר לעצמנו פגישה מקצועית ביחד. כולכם ערב שלום ומבורך.